חז"ל אומרים, אל ישנה אדם מן המנהג. הגעת לאיזה מקום מסוים, נוהגים שם מנהגים מסוימים, אזלת לקרתה, הלך בנימוסה. הגעת למקום מסוים, לך במנהגים ובנימוסים של אותו מקום. זה נקרא דרך ארץ. בדרך של אותו מקום, בעבודת השם, אפשר להסביר את זה, אל ישנה אדם מן המנהג. זאת אומרת, אל תשנה מאיך שמתנהגים איתך משמיים. למשל, אם עכשיו משמיים מגלגלים לאדם צער, צער, כאב, עוגמת נפש, אל תשנה את זה ותחליט, לא, אני אהיה בשמחה. לא, אל תשנה מן המנהג. נוהגים איתך עכשיו משמיים צער, אז אתה עכשיו עובד עם צער. אל תשנה את זה עכשיו לעבודה אחרת. תמצא את השם בצער, במשהו מנהיג אותך. אם עכשיו משמיים מגלגלים לאדם ניסיון של תאווה, אז מה עכשיו העבודה היא? לעבוד על צער גלות השכינה? לא, אל ישנה אדם מן המנהג. מנהיגים אותך עכשיו בתאוות, אז עכשיו על זה תעבוד. הכרת שפלות, להעלות את התאוות לאהבת השם. מנהיגים אדם עם פחד. עכשיו יש לו פחד, הוא עובר איזשהו פחד, לילה, חושך, איזשהו נקודה של פחד. אז מה עכשיו? בוא נהיה חזקים, אני אהיה חזק. בוא נהיה חזקים עכשיו, בוא, ביטחון. לא, אם עכשיו מנהיגים אותך עם פחד, אל ישנה אדם מן המנהג. תמצא את השם בפחד. במה שהשם מעביר לך, אז דרך ארץ, אזלת לקרתה, הלך בנימוסה. איך שהשם מנהיג אותך, שם ובאותו דבר תמצא אותו. בפחד, תמצא את השם בפחד. בצער, תמצא את השם בצער, בתאוות, תמצא את השם בתאוות, איך שהשם מוליך אותך.